זה יהיה עוד סרטון שאת רובו צילמתי בפראג, אבל לא בפראג שאתם מכירים. כשיש לי זמן בעיר זרה, אני אוהב לחפש קווי מטרו או רכבת קלה שנפתחו לאחרונה, ולגלות שכונות חדשות. לראות איך בונים היום בחול. אז הגעתי במקרה לשכונה הזאת, ואמרתי, אוקיי, גם ככה התכוונתי לקנות מתישהו מצלמת 360, אז זה הזמן, אני חייב. אני נוסע לקנות אותה, ואז אני חוזר לפה לצלם ולהראות לכם. אתם יודעים, אני גר במרכז תל אביב לא כי אני אוהב רעש ובלגן, אלא כי אין אף פרבר או שכונה חדשה בגוש דן שבהם אפשר לא להיות תלוי ברכב פרטי בלי שזה יהיה ויתור גדול. וכשהגעתי לשכונה הזאת בפראג, חשבתי לעצמי, אילו שכונות חדשות בישראל היו בנויות ככה, הייתי רואה את עצמי עובר לשכונה כזאת. כלומר, בערך ככה, עם התאמות לישראל, כמו צל. עיר טובה היא מקום שהולכים בו, ובשביל זה צריך שיהיה נעים ללכת. צריך שיהיה בטוח ללכת, בלי להתחמק משליחים ומכוניות חונות, ומעניין ללכת. אבל הדבר הכי חשוב, וזאת הסיבה שאני גר בתל אביב, זה שתהיה סיבה ללכת. כי רוב המקומות שאנשים רוצים להגיע אליהם נגישים בהליכה, והעיר בנויה ככה שזה יותר נוח וכיף ללכת מאשר לנסוע באוטו. האם הדברים האלה יכולים להתקיים גם בפרבר? האם יש שכונה בישראל שבה ההליכה והנגישות בתחבורה ציבורית מתקרבות למה שתראו בסרטון הזה? אני לא מכיר כזאת. אבל זה שהיום אנחנו לא יודעים לבנות ככה, זאת לא גזרה משמיים. כמובן שצ'כיה היא לא ישראל, וקחו בחשבון שהדברים תמיד יותר מורכבים ממה שהם נראים במבט מבחוץ של תייר, אבל אני אקביל דברים לישראל כשזה אפשרי ורלוונטי. וגם בפראג ממש לא הכל מושלם. למשל, רובע חדש אחר בעיר מציג בדיוק את ההפך מזה, אזור של קהילות מגודרות שמדירות הולכי רגל. אבל אנחנו פה בשביל ההשראה. אז בואו ניקח ממרכז העיר את קו 5. נחצה את הנהר ונעבור בתחנת אנדל השוקקת, מרכז גדול של עסקים וקניות. מהחלון השמאלי נראה גשר חדש מעל הוולטבה לתחבורה ציבורית, אופניים והולכי רגל בלבד. הוא נפתח ממש שבוע לפני שהגעתי, ממש בזמן כדי שאראה לכם שוב שנת"צים מצילים חיים. אבל זה לא היעד שלנו. אנחנו נמשיך לנסוע. והבניינים הישנים מתחלפים בשכונות חדשות. פתאום הטרם מתחיל לעלות על גשרים ונכנס למנהרה. אולי כשזה טרם מהיר כזה, עדיף לקרוא לזה רכבת קלה. טרם ורכבת קלה זה כמעט אותו דבר, אני תמיד מתלבט איך לתרגם. בטח שלא חשמלית כמו מפות גוגל. הגענו. רבע שעה מאנדל. סך הכל חצי שעה ממרכז העיר. בואו נחכה שהטרם יעבור. יש לי משהו טוב להגיד על החצייה של המסילה, אבל אני אגיד את זה בסוף הסרטון. ונתחיל ללכת. תראו את החיבור מהתחנה לשכונה. בזמן שאנחנו הולכים אני אספר שהשכונה הזאת נבנתה בשנות ה-90, וקו הרכבת הקלה נחנך ב-2003 ופועל 24/7. יש מפה 4 קווי טרמים למרכז העיר בתדירות משולבת של כל 3 דקות ביום וכל חצי שעה כל הלילה. הדרך מובילה אותנו לכיכר גדולה להולכי רגל בלבד. בואו ניכנס לסופר בדרך. מה עוד יש פה חוץ מהסופר? מספרות, מסעדות, גלידריה, מעדניה, בר, מאפייה, ירקניה, חנות מתנות, ומסתבר שלא ראיתי הכל, כי יש עוד כמה חנויות בצד השני של הבניין. אמנם הכיכר הזאת קצת משעממת, והייתי מוסיף פה עצים ומתקני משחקים וכושר, אבל זה תכנון ששם את בני האדם במרכז, וילדים מתרוצצים בכיכר הזאת חופשי. נמשיך ללכת, נעלה עוד, נעבור דרך פארק, והשביל נגמר במתחם גדול של בית ספר, ספרייה ומרכז ספורט. מה שאהבתי פה זה שהמוקדים של השכונה מחוברים בשביל ישר, שנעים ובטוח ללכת בו. מהמרכז החינוכי והקהילתי, הבית ספר, דרך המרכז השכונתי, עם כל החנויות, למרכז התחבורתי, התחנה של התחבורה הציבורית. ראיתי המון תלמידים משתמשים פה בתחבורה ציבורית. דמיינו כמה נעים להגיע לבית הספר בהליכה כזאת מהתחנה. מה שכן, אם זה היה בארץ, היה צריך פה יותר צל. אבל אתם יודעים, לכל אקלים יש את הקשיים שלו. לנו יש חמסינים, להם יש שלגים. אבל בכל אקלים אפשר לבנות עיר לבני אדם. ושמתם לב מה אין פה? אף אופנוע לא נוסע בשטח של הולכי הרגל. אף מכונית לא חונה על הרחבה. כדין אופנוע, כדין מכונית. באירופה אופנועים נוסעים על הכביש, בדיוק כמו מכוניות, כמו שאמור להיות גם אצלנו לפי החוק היבש.
כמה שזה מוריד לי את הדופק והדריכות לדעת שכשאני על מדרכה או על שביל הולכי רגל שמחבר בין רחובות, שום דבר לא יפתיע אותי במהירות. חלום שלי שבישראל אזור הולכי רגל יהיה באמת אזור בטוח להולכי רגל. אני אמשיך להזכיר את זה, כי על המדרכות של תל אביב אי אפשר ללכת בשלווה. המוח מזהה סכנה בכל מקום, ואני כל הזמן מסתובב לאחור. ואני אפילו לא פוסט-טראומטי, אז מה עם אלה שכן? והורים חייבים להחזיק את הילדים ביד כל זמן שהם מחוץ לבית. זה לא נורמלי. מלוא הערכה למדרכה. כן נוסעים בפראג אופניים על מדרכות, אבל אופניים באירופה הם אופניים, ולא קטנועים שמסווגים בטעות כאופניים. טוב, חזרה לפראג. קפצתי לקפה בשכונה, ואז המשכתי לתחנה הבאה. כי אמרתי לכם שאני אוהב לראות תחנות שנפתחו ממש לאחרונה. אז הקטע הזה של המסילה נפתח לפני 3 שנים, ורוב האזור מסביב עדיין בפיתוח. ותראו איך אפשר לבנות היום. גם בתחנה הזאת יש מרכז שכונתי עם חנויות, מרפאות ועוד שירותים, אבל פה הוא ממש בתחנה. הכל נגיש בהליכה בתוך השכונה ובתחבורה ציבורית לשאר העיר. האם זה שיש פה תחבורה ציבורית כל כך טובה אומר שתושבי פראג לא מחזיקים מכוניות? ממש לא. בצד האחורי של כל היופי הזה יש חניונים, וכל הרחובות מתחברים בסוף לכביש גדול שעובר בצד השני של השכונה. באף מקום בעולם תחבורה ציבורית לא מחליפה את הרכב הפרטי. היא יכולה להחליף חלק מהתפקידים שלו, חלק מהזמן. בשביל ליצור עיר טובה לא צריך שכולם ימכרו את הרכב. אבל תראו מה כן עשו פה. את הרכבת הקלה בחרו לא להעביר בצמוד לכביש הגדול, אלא בלב השכונה, ככה שהשימוש בה לא ידרוש חציית כבישים. המרחב סביב התחנות מותר הולכי רגל, והרחובות שיש פה הם רחובות קטנים עם תנועה איטית, ולכן כל כך שקט ונעים פה במרכז התחבורתי של השכונה. זה שונה מאוד מתחנות הרכבת הקלה כמעט בכל מקום שבו בונים כרגע רכבת קלה בארץ. בפתח תקווה הקו האדום מוקף בכביש ענק, וגם כשלא אז בגדרות. הקו הסגול באור יהודה ויהוד יעבור לצד כביש עוד יותר גדול, שיפריד את התחנות מהערים. הקו הירוק בירושלים עובר כמעט כולו לאורך כבישים לא נחמדים בכלל, וזה גם המצב בקו הירוק במערב ראשון. יש לנו איים של עירוניות נעימה ומוטת תחבורה ציבורית, אבל בינתיים זה קורה רק ברחובות בני יותר מ100, למשל עמק רפאים בירושלים. אף רובע חדש בישראל הוא לא כזה. תראו את הפיתוח החדש של קריית הממשלה בירושלים. עוד מעט פותחים את הקו הירוק, אבל איך נראה הרחוב? ואפילו ברובע הדגל של תל אביב, רובע שדה דוב, הרכבת הקלה תעבור באמצע כביש גדול. אבל מסתבר שגם במאה ה-21 אפשר לתכנן שכונה שבה האדם נמצא במרכז. לקינוח קפצתי לתחנה הסופית של הקטע החדש, שנפתחה ממש לא מזמן. למי שסקרן, בניגוד לישראל, לרוב הטרמים בפראג יש דלתות רק בצד ימין, ולכן רוב תחנות הקצה דורשות לולאה גדולה כדי להסתובב. והבנייה החדשה עוד לא הגיעה לפה, אבל כנראה תגיע בקרוב. כמה יפה לראות שכונה שמהרגע הראשון כבר יש לה רכבת קלה למרכז העיר. זה דווקא כן יהיה המצב ברובע שדה דוב. כנראה הרובע הראשון בישראל שיבנה סביב קו רכבת קלה פעיל. ולחובבי מעברי חצייה ורמזורים, הבטחתי להגיד משהו על החצייה של המסילה. תשימו לב שמקומות החצייה של המסילה בתחנות לא מסומנים כמעבר חצייה. כלומר, להולכי רגל אין זכות קדימה, אבל זה מקום שבו מותר ומומלץ לחצות. לטרם יש זכות קדימה, ולהולכי הרגל יש כיתוב אזהרה, זהירות טרם. זה הסטנדרט בפראג. אמינות התחבורה הציבורית היא מעל הכל. אני יודע שזה יהיה שנוי במחלוקת, כי הולכי רגל אמורים להיות בראש הפירמידה. אבל אהבתי את זה שבתחנות תחבורה ציבורית בדרך כלל אין רמזורים, אז אף אחד לא מחכה סתם. אתה מחכה שהטרם או האוטובוס יעבור, ואז אתה יכול לחצות, בלי צורך בהמתנה מלאכותית לירוק. כהולך רגל הרגשתי שזה ממש זורם, מהיר והגיוני, וגם נותן לי הרבה חופש. כי גם לא חייבים לחצות דווקא בנקודה הזאת, כי אין גדרות. אז מצד אחד הולכי הרגל נפגעים כי אין להם זכות קדימה, אבל מצד שני הם מרוויחים, כי אין רמזור שמעכב אותם וגם אין גדרות. לדעתי זה פתרון מצוין. ואם אתם מסתכלים על התמונות האלה ושואלים איך נכה יחצה את הכביש, התשובה היא שליד התחנה יש הנמכה, כמו בארץ, למשל כאן זה בצומת. ההבדל הוא שלא בצומת, ברוב המקומות בארץ פשוט תהיה גדר.
מישהו שאני מעריך כתב לאחרונה את הדברים הבאים: מרחב ציבורי נדיב, פתוח ולא ממושטר משפיע מיידית על תחושת המסוגלות, הסוכנות והכבוד העצמי של האזרח. אין תחליף לתחושה שאתה במרחב שמיועד לך, ושהושקעה בו מחשבה איך לאפשר לך מקסימום תנועה במינימום מאמץ. וזו אמירה שמתקיימת כיום בישראל בעיקר עבור משתמשי רכב פרטי. המרחב מעוצב עבורם והם נעים בחופשיות, כשאין פקקים. סוף ציטוט.